מרץ, אפריל, מאי, יוני, יולי, אוגוסט, עוד רגע ספטמבר, שאני אמשיך, וחצי שנה שאני בבית, עוד רגע יוצא מדעתי. 5 חודשים עברו מאז עולם התרבות נדם, בעקבות הקורונה, והערב האומנים מתכננים להמשיך במאבקם, ולהצטרף להפגנת העצמאים בגן צ'רלס קלור בתל אביב. תחזירו את האירועים, תחזירו את המופעים, תחזירו את ההצגות, תחזירו אותנו לאיזושהי שגרה, באיזשהו מתווה. עולם התרבות פשוט מת. משפחות שלמות יושבות בבית, שחקנים, מפיקים, יש כאלה שרעבים ללחם. ובממשלה שלנו, אם אתה לא צועק, לא קורה כלום. בזמן שחלק ניכר מהמשק חזר לפעול במתווה כזה או אחר, אולמות התרבות נשארו סגורים. אין הופעות, אין הצגות, כולם בבית. האומנים שרגילים לומר שההצגה חייבת להימשך, גילו שהיא נעצרה לחלוטין, ללא אופק פתיחה מחודש, ונשבר להם. שמעתי שמעתי גרלה, אני יוצא לצ'ארלס קלור ב8:30 כדי ללחם על הלחם. לחם. אנחנו 5 חודשים יושבים בבית ומצייתים, אבל נשכחנו. זה הזמן שלנו להשמיע הכל, כי במציאות הזאת מי ששותק נשכח. השחקן אלי גורשטיין, שרבים גדלו עליו וזוכרים את קולו הייחודי, היום משמיע את קולו שוב בבקשה לעזרה. הוא קורא לציבור לעזור לאומנים במאבקם, לשוב ולהתפרנס. אתם זוכרים שפעם לפני חצי שנה ישבתם באולם התיאטרון וראיתם הצגה? מה, אתם לא מתגעגעים? זהו, נגמר, אתם מוכנים לוותר על זה? אנחנו בינתיים לא מתפרנסים. ועד שמאבקם יצלח, כנראה שהמקום היחיד שיופיעו בו האומנים בקרוב יהיו בימות המחאה נגד הממשלה.